בעזרת השם יתברך, נראה בענייני הפרשה כמה וכמה עניינים. פרשת השבוע, פרשת חוקת. וידבר השם אל משה בן אהרון לאמור, זאת חוקת התורה אשר ציווה השם לאמור, דבר אל בני ישראל ויקחו אליך פרה אדומה תמימה, אשר אין בה מום אשר לא עלה העול, וכל פרטי מצוות פרה אדומה. כבר הרגישו רבותינו ברש"י עליו השלום מביא את זה, מה ההגדרה הזו, זאת חוקת התורה? מה כאן החוקה, מה כאן החוק? מפרש רש"י, זאת חוקת התורה לפי שהשטן ואומות העולם, זה חפצה אחד, מונים את ישראל, מונים פירושו מצערים, והחלתיך בשר מונייך, כמו שאומר הפסוק, הם מצערים את ישראל, גודפים את ישראל. מה? אומרים להם, מה המצווה הזאת? מה הטעם יש בה? פרה אדומה, יקים פרה אדומה, שתהיה אדומה באדמימות, שורפים אותה, ואחר כך נזים על התמנת, ונהיה טהור. מה זה? מה? לא מובן כלל הדבר הזה. לפיכך, כתב בה חוקה. לכן בורא עולם אמר, תכתוב, זאת חוקת התורה. חוקה. מה זה חוקה? גזרה היא מלפניי, ואין לך רשות לערער אחריה. ככה אומר הרמב"ם רבותינו, זה משמע תקרא שי, לכן התורה כתבה, זאת חוקת התורה במצוות פרה אדומה. טוב, אבל בכל זאת צריכים אנחנו להבין מדוע ולמה השטן ואומות העולם באים לצער לרדוף את ישראל במצווה של חוקה. מה אכפת להם? מה זה עניינם? לכן כתוב, זאת חוקת התורה. השטן ואומות העולם מונים את ישראל. מה הם רוצים? מה קרה? יש הרבה מצוות. למה דווקא במצווה הזו של פרה אדומה, חוקה, יש את הרדיפה, את הצער שאומות העולם והשטן מונים את ישראל? אלא בירון מפרשים כך. כל מלך נותן פקודות, מצווה, תעסוקה, תעסוקה, בכל מלוכה תמצא את זה. יש את הלכות המדינה. חוק, כמו שידוע, אלו המצוות שלנו לא נתגלה טעם הדבר. יש מצוות, מה שנקרא שכליות, שהאדם בשכלו, בדעתו, מבין למה יש את המצווה הזו, למה הקדוש ברוך הוא ציווה לעשות את זה, אני מבין. אבל כמו המצווה הזו של פרה אדומה, לא מגלה לנו טעמה, לא יודעים. חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, תעשה ולך רשות לערער אחריה. זה מפריע ביותר לאומות העולם. זה בוער להם. למה? כאן כשאדם מקיים חוק, קיבלתי הוראה, ציווי, מצווה, ואני עושה. כן מבין, לא מבין, לא מעניין אותי בכלל. ציוו אותי, אני עושה. כאן בולט ניכר בעליל עניין העבדות. שאני לא שואל, רגע, למה אמרת לי דבר כזה? אני רוצה להבין, מה הסיבה? לא. חוקה, חקקתי, גזרה, גזרתי, ואני עושה. אז כאן נראה במפורש, בעלי, גלוי ומפורסם וידוע לכולם, שכאן יש שעבוד לבורא יתברך. זה הבוער להם יותר מן הכל. זה לא מצווה שנתגלה טעם, שאני יכול להבין, שכלי, סברה. כן, אני שומע, מצווה כזו, אני מבין. אבל פה, איזה אין מטעם ולא ריח, שמה אתה עושה את זה? מה? לכן מונים את ישראל, מצערים. כי כאן אנחנו רואים ומראים בכולם, כבר עם ועדה, בפרסיה, בכולם, אנחנו עבדי המקום ברוך הוא, ועושים את הכל, במסירות נפש. כן מבין, לא מבין, זה לא ענייני. מצטוויתי מהבורא, מצטוויתי מהאדון, מה שאומר אני עושה. זה עבד נאמן, שאין אצלו, כן אני מבין, אני לא מבין, אני קיבלתי הוראה, קיבלתי פקודה, קיבלתי מצווה, מקיים ועושה.
לכן כאן בולט כמו שאמרנו העניין הזה השעבוד לבורא יתברך וזה מפריע לו איך בית ישראל מוסרים נפשם על המצוות זה התריד אותם אם אני לא טועה הבאנו באחד השיעורים כמדומני מובא בספר שבט יהודה שבט יהודה קיבל רב גדול מזמן הגירוש הגירוש בספרד היה בשנת מזרעי ישראל רשמות בית 1492 למניינה והיה אחד מהדור שם מהתלמידי החכמים רבי יהודה רבי שמעון רבי יהודה בן וירדה והוא כתב ספר שבט יהודה הספר הזה מתאר את הצרות את הגזרות את השמדות שעברו על בית ישראל מאוד, הספר הזה מאוד קשה לקרוא בו מה שמתאר מה שבית ישראל עבר בתלאות שם כמדומני מובד שאלה המלך שם, המלך בספרד שאל את היועץ הראשי שלו, החכם תסביר לי מה פשר התופעה שאנחנו רואים בבית ישראל את המסירות נפש שלו באים ואומרים להם תשתמדו, תעבדו עבודה זרה ואם לא, ישרפו אותם הולכים בשמחה הולכים בשמחה בספר שפתי כהן על התורה אומר שהיה גם כן דור אחרי הגירוש מה שהוא שמע מה שהיה בקסטיליה, מה שהיה בספרד ופורטוגל אומר הם היו הולכים בטוטים ובמחולות אדם יוצא להריגה הולכים לשם מוצא דפה, הולכים לשם השריפה והוא הולך בטוטים ומחולות ומנגן ומוסר נפשו לכבוד הבורא יתברך אנשים נשים וטף הם לא מבינים, תגיד לגוי או אתה עבוד עבודה זרה אחרת, מה שאתה לא עובד, או ישרפו אותו. מה שאתה רוצה, מה עבודה זרה אני אעבוד לך, מה שאתה רוצה. תבחר לפי סדר א' ב', את הכל אני אעשה לך. פה קופצים למדורה, במיטות שונות, באכזרים שפוכה, מי שרואה, מי שמכיר את הכלים של האינקוויזיציה, פחד פדיד, מה שהיה שם. עושים מאיפה, מה זה? מאיפה זה בא? אם אני לא טועה, התשובה שכתובה שם בספר היא כך. אמר לו היועץ, אני צריך להתבונן, לחשוב על זה ואני אענה לך תשובה ואחרי זמן בא ואמר לו, מצאתי אומר, כך כמדומני הביאו בשם השבט יהודה אומר, אדוני המלך, אתה יודע ליהודים יש מצווה שנקראת ברית מילה מה זה ברית מילה? אם נולד לאיזה יהודי תינוק זכר ביום השמיני מלאים את בשר עורלתו, פותחים את העולה, מעבירים אותה, עושים שמחה, סעודה, סעודה של מצווה. אומר, אתם מבינים מה כתוב פה? אומר לו היועץ. ילד, תינוק, בן 8 ימים, כמה הוא שוקל? לא יודע, 2 קילו, 2.5 קילו, 2 חבילות סוכר וחצי, כן? לוקחים אותו ופוצעים אותו במקום רגיש, עדין, משפח דם, וכולם שמחים, וכולם צועקים, מזל טוב, מזל טוב, עושים גם סעודה. איפה נשמע דבר כזה? רחמנות, ילד, תינוק, מה אתה לוקח? אתה 8 ימים כזה אפרוח, אתה עושה לו ברית מילה, וכולם בשמחה, בססון. מה זה הברית הזו? זו ברית של היהודי עם הקדוש ברוך הוא. ב8 ימים, 8 ימים, תראו תוצא ששמח, יבואו ויגידו לו, מה אתה עושה, ילד תינוק, רחמנות, תרחם עליו, ותעוף מפה, שטן שלח אותך להפריע לי, אז זה יצר הרע. זה מצווה, בשמחה ובססון, עושה סעודה ומזמין את כולם. אז עכשיו אתה שואל, למה יש מסירות נפש לכלל ישראל למסור נפשם על קדושת שמו יתברך? אחרי שתינוק ב8 ימים מקיז מדמו הטהור לכבוד הבורא יתברך, נחקק העניין הזה. של העבדות לבורא יתברך אז הם בשמחה וססון מוכנים לקפוץ לתוך הכבשן שמחה וססון, לא מפריע לו, לא מפחדים תופים חולות על חול, כמו שאמר השפתי קודם זה מה שמפריע לאומות העולם חוקה, לא מבינים גם ברית זה עצמו חוקה חוק בשערו שם גם זה מגדר החוקית, ברית מילה בוער להם, מה באים מה המצווה הזו, מה הטעם יש בה אומר בורא העולם הטעם גלוי בידו לפניי, ואתם עבדיי תשמעו בקולי. זה הדבר היותר נעלה, היותר נחוץ לנו. בלי החשבונות, כן מבין, לא מבין, עושים.
אנחנו עבדי המקום, ברוך השם, שזכינו לזה, שבחר בנו מכל האומות, ונתנו תורתו הקדושה, ורק לנו, ואשרינו ואשרי חלקנו, אדם שנוצא ששמח בקיום המצוות. לא נפקא מינה המצווה שהוא כן מבין, מצווה שלא מבין, אנחנו עבדי המקום ברוך הוא. זה לכן יש עניין לאומות העולם, לשטן, להילחם, לפקפק, לטעום כנגד המצווה הזו שחוקה לכם. זו חוקת התורה שציווה השם לאמור, דבר אל בני ישראל, אתם תעשו את מה שאני אומר, וזה מה שצריך, באשרה ואשרי חלקו. מי שבאמת מקיים את מצוות השם יתברך בשעבוד הזה לבורא יתברך. וכאן, הרחם הקדוש, בשורים שעברו, גם כן נזכרנו אל דבריו הקדושים, אומר דבר נפלא, דבר נפלא מאוד, מעורר על שאלה. אומר, פסוק אומר, זאת חוקת התורה, כן? צריך לדעת, כך אומר הרחם הקדוש, למה מכנה מצווה זו של פרה אדומה? זו מצווה אחת מתרי"ג מצוות, כן? אבל הוא קורא לה בשם כולל. זאת חוקת התורה, כן? כאילו שמצווה זו של פרה אדומה היא נקראת, המצווה הזו, בשם כללות התורה. למה? היה צריך לקרוא לזה, זאת חוקת הטהרה. כך היה צריך לומר, זו מצווה אחת מתרי"ג, לא כל התורה כולה. היא עשר הכל מצווה אחת, אז היה צריך לומר, זאת חוקת הטהרה. דן שנטמא, אם נגע במת, הגיל באוהל וכו', זאת חוקת הטהרה, כך וכך, לוקחים אפר פרה, מזים עליו השלישי, מזים עליו השביעי וכו' וכו', כמו שכתוב בפרשה שלנו. אבל מדוע ולמה התורה מתייחסת למצווה הזו של פרה אדומה בשם כולל? זאת חוקת התורה. בסך הכל מצווה אחת, כך שואל הרב. נביא דוגמאות. אמרו, זאת חוקת הפסח. אתה רואה מצווה אחת, לא אומרים עליה זאת חוקת התורה, מצוות פסח. אומרים זאת חוקת הפסח. אז גם פה תגיד, זאת חוקת הטהרה. אז מה נאמר? שאולי הכוונה, זאת חוקת התורה, את הטהרה, אולי, אומר הרב, שמה נאמר שהכוונה שצריך טהרת אפר פרה כדי לעסוק בתורה? אומר הרב, לא נכון. לא נכון. אבל אומרת הגמרא במסכת ברכות, אין דברי תורה מקבלים טומאה. הלא כל דברי כאש נאום השם, כמו שאומר הפסוק בירמיה, מה אש אינו מקבל טומאה, אף דברי תורה אינם מקבלים טומאה, וטמא מותר לו לעסוק בתורה. אם אדם נגע במת, נהיה טמא מת, אסור לו ללמוד תורה, מה פתאום? שב, תלמד מה שאתה רוצה. תורה מותר, כל התורה מותר. אז אם כן, אומר הרב, לא, אי אפשר לפרש שזה הסיבה, כיוון שצריך בשביל תורה, צריכים טהרה של פרה אדומה. לא נכון, אין דברי תורה מקבלים טומאה. ולכל צברות רבותינו זיכרונם לברכה, ואפילו מי שהחמיר בבעל קרי שעשו בתורה, פה, בתממת, כולה אלמא לא פליגה מותרים בעסק התורה. אם כן, חזרה שאלה. מה הסיבה ומה הטעם שהתורה, המצווה הזו בפרשה שלנו, קוראת לעניין פרה אדומה בשם זאת חוקת התורה? בסך הכל היא מצווה אחת. וכאן אומר דבר נפלא, מביא דברי הגמרא במסכת נזיר ודברי הרמב״ם בהלכות טומאת מת, פרק ראשון, הלכה י"ג. כתוב כך, אם פה מדבר על גוי, גוי, גוי שנגע במת, כן? או נשאו, הרים אותו אפילו בדבר שלא נוגע ממש, מקל כיוצא בזה. או העיל עליו, נכנס לבית שיש שם מת, גוי. הרי הוא כמו שלא נגע. הנגיעה הזו שהוא נגע במת, מת הגוי, כאילו לא נגע. איך זה? אם יהודי נוגע במת, מקבל טומאה, צריך הזעה של פרה אדומה, מטמא, כל הכללים שכתוב בחומש. ואם הוא גוי נגע במת, הרים אותו, העיל עליו,
הרי הוא כמו שלא נגע. למה? הוא עדיף עלינו? אומר הרמב״ם, לא, לא עדיף. הפוך. למה זה דומה? לבהמה שנגע במת. חזר פתאום. אם סוס נגע במת מקבל תומה, לא נראה לי. לא נראה לי. אז הוא אומר אותו דבר, אם הגוי נוגע במת, אז הוא אומר, זה, כך אומר הרמב״ם, הרי זה דומה לבהמה. הוא לא מקבל תומה. המת לא מתאמה אותו. אולי הגוי מתאמה את המת, אני לא יודע, אבל היהודי, הגוי, לא מקבל תומה. טוב, למה באמת? אם בר ישראל נוגע במת, או מעיל עליו, נטמא. צריך, את כל מה שכתוב בפרשה, אז השלישי, אז השביעי, תבילה, מפרה וכו'. כמו שאין כן, באומות העולם, מה נשתנה? כאן אומר יסוד נורא, אור החיים, צריך לחזור על זה פעם אחר פעם. הנה, ההבדל הזה, שבו הורמו עם בני ישראל משאר הגויים. מה החילוק הזה? שאם ישראל נוגע באמת נטמא, ואילו אומות העולם לא, מה החילוק הזה? מאיפה זה בא? אומר הרב, מה הסיבה? בגלל קבלת התורה, כשאנחנו עמדנו במעמד הר סיני וקיבלנו את התורה, אומות העולם לא רצו, כמו שכתוב בחז"ל, ידוע, אמרה בעבודה זרה במדרש, שחיזר הקדוש ברוך הוא על 70 אומות. אמר להם, רוצים לקבל את התורה? כל אחד השתלמת. ושאל מה כתוב בה? אמר, לא תגנוב, אמר, זה המקצוע שלי, מה, אני לא יכול. וכן זה הדרך. עד שבאו לכלל ישראל ושאלו ומה אמרו, בלי לשאול מה כתוב בה, נעשה ונשמע. בלי החקירות והדרישות. בנעשה ונשמע שאמרו בית ישראל, כך שמעתי מרבותיי, ביטלו את אומות העולם. מה פירוש? אומר, יש לנו שני אומות שהם עומדים כנגד ישראל. מי? עשיו וישמעאל, אלה שכל הזמן רודפים את יעקב, עד כדי כך שעשיו עצמו התחבר עם ישמעאל, הלך ולקח, התחתן עם מחלה, שכל המחלות יבואו עליו. אתה מבין? בת ישמעאל אומר, כך שמעתי מרבותיי, תתבונן ותראה מה כוחו של ישמעאל. שמעת איזה המצאות שהם המציאו, איזה חידושים שחידשו? כלום. אולי המציאו מתאבדים, זה מה שיש להם, אתה מבין? אבל משהו, כלום. מה הכוח שלו? צעקות. תשמע אותו מיילל כל הזמן. צועק, משמיע קולות. תשמע בחצי הלילה, כולם כולה. עשיו, מלשון עשייה. עשוי. כל ההמצאות הגדולות, תתבונן ותראה שהם באים מעשיו, לא משמעאל. משמעאל רק משמיע קולות, משמעאל. אם כן, אלה השניים שעומדים על בית ישראל. מי מבטל אותם? כלל ישראל. כשאמרנו נעשה, זה כנגד מי? עשיו. שהוא הרוסה. ונשמע, זה כנגד מי? כנגד ישמעאל, שמשמיע. אנחנו משמיעים כנגדו. כך שמעתי מרבותיי, נעשה ונשמע. ברגע הזה, אומר אור החיים הקדוש, שקיבלנו אנחנו את התורה, בלי החקירות והדרישות, מה כתוב בה וכו', אלא נעשה ונשמע, ברגע הזה, אומר, כלל ישראל הורם, נתעלה, נתקדש, נהיה מיוחד לבורא יתברך, עם סגולה לבורא. וזולת זה, אם חס ושלום, חס ושלום, חס ושלום, לא היה קבלת התורה בישראל, לא היינו מקבלים את התורה, הרי ככל הגויים בית ישראל. אין שום הפרש, אין שום הבדל בין בית ישראל לבין אומות העולם. כל הפאי השביל, כולם אותו דבר. מה פעל את החינוק הזה שעם ישראל עם קודש, אדם בחרתיו מכל העמים וכו'? נתן תורה. נתן תורה. עכשיו אומר הרב, אחרי ההקדמה הזאת, שכל המעליותה של בית ישראל, כל המעלות, הקדושה וכו', זה מחמת קבלת התורה. אומר הרב, עכשיו נוכל להבין, טעמנו צום, צוף, צוף, דבש עם רעל. עכשיו נבין היטב היטב את התורה הקדושה.
תואמים פה את המתיקות, את הצוף של הדבש של התורה הקדושה. ומה שאמר, זאת חוקת התורה. ושאלנו, כפי על הרוחם הקדוש, מה הטעם למצווה הפרטית הזו של פרה, שקוראים לה זאת חוקת התורה? תקרא, זאת חוקת התורה. ועכשיו הבנו. פירוש, החוקה הזו, כל הכללים וההלכות של ענייני טהרה ושל ענייני טומאה, הכל מסובב מהתורה. בעצם זה שקיבלנו את התורה הקדושה, כאן כבר מונח כל ההלכות הללו של הלכות טהרה והלכות טומאה. הגוי הרי הוא כבהמה מהרמב״ם, מה שייך אצלו טומאה, מה שייך אצלו טהרה, כלום. כלל ישראל, כיוון שקיבל את התורה, קיבל את המעלה של טהרה וקדושה, אז צריכים ללמד אותו את ההלכות הללו של הלכות טומאה, של טומאת מת וכו'. על ידי שקיבלנו אנחנו מישראל את התורה, נעשו עם בני ישראל דבר שהרוחנים השפלים תאבים להידבק בהם. כוחות הטומאה יש להם עניין לבוא לינוק מכלל ישראל. יהודי שבחיים חיותו היה חי והיה עבד השם וקיים תורה וקיים מצוות ועשה נחת רוח לבורא, על מתקדש אשר קידשנו במצוותיו, ואפילו מצוות רבנן כמו נטילת ידיים מקדשת את האדם. כל שכן וכל שכן מצוות דאורייתא, ציצית, תפילין, שבת וכו'. וכל שכן וכל שכן תורה, שהיא גדולה מכל המצוות, עסק התורה ולימוד התורה של כל אחד, שהיא המצווה כמו שכתוב ברמב״ם, שקולה כנגד המצוות, ואין מצווה בתורה ששקולה כדוגמתה. אז אדם בחיים חיותו, כשהיה חי, קיים תורה, קיים מצוות, עשה נחת רוח לבורא, הוא מתקדש ומתאהר ומתעלה. לכן, אחרי שהנשמה נפרדת ממנו, הגוף נשאר, ויש בו עדיין את השאריות, את הלחלוחית של קדושה שהיה בו מקודם. אז באים הכוחות האלה, הרוחנים השפלים, כוחות טומאה, תאבים להידבק בהם בכלל ישראל. לכן, יש לצאת העניין הזה של טומאה וטהרה אצל בר ישראל. ואצל אומות העולם, בהמה, שמה אני אבוא לבהמה? מה יש לנו? איזה תועלת יש בזה? להיות ישראל חטיבה, קבוצה של קדושה עליונה, הן בחייהם, גם במותם. אז כלל ישראל קדוש. אם כן, בחייו, אם הוא האדם הזה נוגע במת, או מהיל, נדבק בו טומאה שבמת, אז מה? איך נפריד אותה? היא רוצה להיות דבוקה, היא רוצה לשאוב, היא רוצה לנהוג קדושה מהישראלי. רק, ולא תחפוץ להיפרד אם לא בכוח גדול. צריך פה להפעיל כוח גדול, לסלט, לבער את הטומאה הזו. מה? זה עניין פרה אדומה. חוקת התורה. וכן, במותה, בר ישראל שהולך לעולמו, מתרבה הטומאה, כמו שאמרו, אדם כי ימות באוהל, אתם קוראים אדם, ואין אומות העולם קוראים אדם, ולכן כלל ישראל הוא מטמא באוהל. אבל מי שמאומות העולם לא מטמא באוהל, אין האומות מטמאים באוהל. ואם שאלתי דבר זה, אומר האור החיים הקדוש במקום אחר, בשני כלים. אדם, אלו שני כלים. כלי אחד היה מלא דבש. כל הכלי הזה, מתחילתו ועד סופו, מהקרקעית ועד הסוף, מלא בדבש. ואחת הייתה מלאה זבל, לכלוך, תינופת זבל, ופינה אותה, את הכלים הללו, הוא פינה את הכלי שהיה בו דבש, שהפך את כל הדבש. רוצה דבר גם בכלי הזה של הזבל, ושם אותם בחוץ, בחוץ מהבית שלו. אותה שהייתה אז מלאה דבש, מתקבצים אליה כל הזבובים והרמסים. ואיפה יבואו? איפה הם יבואו? לכלי הזה שהיה בו הדבש, כל הבעלי חיים למיניהם, אם זה סבובים, אם זה רמסים, ג'וקים וכו' וכו' וכו', כולם יבואו לשם. טוב, מה יש שם? עדיין נשאר שם לחלוחית של דבש, והם רוצים לשאוב ולטעום ולקחת מזה. אבל אותה שהייתה מלאה זבל, הגם שיבואו קצת מהרמסים, יבואו איזה נמלים, איזה משהו, אבל לא ידמה ולא ישווה לאותו כלי של דבש. והיסוד הזה מביא אותו בספר מלאכת שלמה למשניות, רבי שלמה עדני, במקור של יוצא אשכנזי לפני 400 שנה,
מביא את זה גם כן בשם רבנו הארי, בדיוק את אותו יסוד, הרוחיים הקדוש, כיוון לאמת, כמו שרבנו הארי אמר, המשל הזה של כלי הדבש וכלי התינוק וכלי הזבל. אומר אותו דבר כלל ישראל, בחיים חיותו הוא היה דבש, האדם ישראלי שהיה ביותו מלא קדושה, יש את הנשמה האלוקית, התשובה מתחת כיסא הכבוד, קדושת הנשמה, הבאנו מן השחיים שער ראשון, שהיא יותר נעולה ועליונה על המלאכים. תבין מה זה בר ישראל. תבין, עוד כעשר תורה, עשה מצוות, אשר ושרים פה. אם כן, האדם הישראלי, באותו מלא קדושה מתוקה ערבה, שיצאה הנפש ונתרוקן הגוף, אז מתכווצים כל כוחת הטומאה, שהם רוצים לדבק בקדושה וליהנות מהערב. ולזה מטמא הישראלי באוהל, ואפילו 1,000 בתים, תראה מה זה כוח בר ישראל, 1,000 בתים מקורים, שלפעמים תקרא, באחת פתוחה לחברתה, וכל אחת פתוח אחד לשני, הטומאה תמלא את כל 1,000 בתים הללו. הטומאה הזו מתפשטת, בוקעת ועולה ויוצאת, כל 1,000 בתים מתמאים. איך זה? כשיש אחד מת שמה, או כזית מנמק, מטמא את כל 1,000 בתים? כן. כן? מה שאין כן אחד שלא נזר הישראל, להיותו משולל מהקדושה, מה, איזה מצוות יש לו? איזה תורה יש לו? כלום. שמה יש לו? כלום אין לו. אז איך הוא חי? אמרו נשמה, אז איך הוא מות עולם חיים? אז אמרו הקדמונים, ואיך סוס חי? יש לו נשמה? אלא מה? יש לו נפש בעמית. מה זה? מנוע. מנוע. בסוס הזה יש מנוע של 500 כוחות חמור, וזה מה חיה אותו. אתה מבין? אותו דבר גם כן, הוא חי, איך הוא חי? מה חי? חי מנוע, מנוע בשביל בעלמה. אבל נשמה קדושה, שיש לו קשר לבורא ברך, של תפילה, של התקרבות, של התעלות, של קדושה, רק בן ישראל זוכר לזה, נשמה תורה נתן לנו. לכן אומר הרב, מי שלא מזרע ישראל, להיותו משולל מהקדושה, אין כל כך התקבצות טומאה, אלא משהו, משהו, זה שהמלאך הרג אותו, זה מה שנדבק בו. ולכן יסובב הכל מכוח התורה. זאת חוקת התורה. כל הפרשה הזו של עניינו של הטומאה והקדושה, מאיכן זה בא, מאיכן זה נובע, מאיפה זה משתלשל? מזה שקיבלנו תורה, נהיינו מציאות קדושה, מציאות שהאדם בחיים חיותו זוכה למעלות נשמה אלוקית קדושה, תורה ומצוות שמקדשים אותו. לכן יש אצלו מהלך של טומאה, אבל לסגמות העולם הרי הוא כבהמה, כמו שכתוב שמנהגה בבהמה שום דבר. זה היסוד הגדול. זה צריך להביא לאדם נחת ושמחה מרובה. קם בבוקר, הולך, מפלל, פתה וטלית, מניח תפילין, אומר שמע ישראל, עונה קדיש, עמידה, אתה יודע כמה קדושה? זה מראה את זה בשמחה וששון, וצריך ששמח שיש לנו את התורה, הולך לשמוע שיעור תורה, ברכת המזון, כל מצווה ומצווה מרוממת את האדם, מקדשת אותו. מה ישאל השואל, אז איך אני לא מרגיש? למה אני לא רואה את זה? הנה, אמרתי, אמן יש מרבה. אז מה, כמו שהייתי, השארתי. טעות. כבר הסברנו פה כמה וכמה פעמים. מה שאין אנחנו מרגישים, במחילה מכבודנו, זה נחמד שיש לנו מסך המפריד. יש גוף, הנגוף, שהוא אפריות, החמריות, גס, כמו שמגדיר אותו מצד שרים בפרק י"א, והוא החציצה והמחיצה, החומה, חומת ברזל, שלא נותנת לאדם להרגיש את העילוי הרוחני שבא מקיום תורה ומצוות. כל אחד שהצליח לזכך ולזקק את גופו, שנהיה יותר רוחני, אז תראה אותו כמה הוא שש ושמח בקיום מצוות. כמה נחת כוח יש לו. כמה הוא שש ושמח. מספרים שאחד מהגדולים, אינני זוכר מי זה, אולי חני גדול שלי, אני לא זוכר, אחד מהגדולים, הלך פעם ברחוב, והיה שם עובר, גוי, שמן מאוד מאוד, שמן מאוד מאוד. הרב הסתכל עליו, אמר, פלא, מאיפה הוא השמין כל כך? מכי הוא תירץ רמב"ם, מכי הוא עמד בתוספות, מכי הבין רש"י, איך נהיה שמן, אתה מבין? אחד, שיש לו רוחניות, שש ושמח, אבל זה... טוב, מה נגיד לו שאכל שפן, בסדר, אתה מבין איך היה התפיסה שלו? הגוף זה החציצה והמחיצה, אבל נשמה מתקדשת, מתעלה,
וכשיוסר הדבר הזה, יוסר המחיצות, אדם יראה את הדברים הללו. מה לעשות? אנחנו בנויים מנשמה אלוקית קדושה, כמו שאמרנו, ולקח עפר מן האדמה וחיבר אותם ביחד ויצא האדם. זה מושך לפה, זה מושך לפה. כל פנים, ודאי מצווה מקדשת, מרוממת, ולפעמים יש לאדם רגש בדבר, אם היה לו מצווה שהייתה קשה לו לחיים. היה קשה לו, היה כל מיני הפרעות, כל מיני מניעות, כל מיני תרדות, והתאמץ, והתחזק, ועשה, אז פתאום מרגיש איזה מין נחת, איזה מין שמחה, תראו אותו שהוא סס ושמח, הוא לא יאמיר ולא יחליף את זה באלף אלפים. מה זה? הקושי שבדבר הזה פעל אצלו, מרגיש, הנה, מעלת המצווה, מעלת קדושת המצווה. לדעת את זה. כל פנים, הכל בא ונובע מזה שקיבלנו את התורה בהר סיני, וזה באמת, אי הוא לא חזה, מה זה לחזה, ולמה נקרא שמו סיני? שבו ירדה שנאה לאומות העולם. שנאה לאומות העולם. מובא בשם המשגיח זצ"ל, הרב חזקיה רבנו הגדול זצ"ל, אומר שראו את זה בעליל. הם ראו את זה בעליל. מה פירוש? אומר, הרי הישיבה, ישיבת מיר המפורסמת, דיברנו פה כמה פעמים, היא הייתה נמצאת בפוילין, רוסיה, קודם בזמן המלחמה, בקנות הרב השנייה. ואחר כך, כמו הסיפור הידוע, הם התגלגלו ועזבו והגיעו ליפן וכו'. אז אומר הרב, ראינו שם דבר חידוש. כשהיינו ברוסיה, בפוילין, אז ראינו את גודל השנאה של הגויים לבית ישראל. ממש שנאה לוהטת, רצו להשמיד מרוב ולהבות. טוב, באנו ליפן, מימיהם לא ראו יהודי. מימיהם היה פעם, איפה יש שם יהודי? לא היה יהודי. זאת אומרת, בהתחלה קיבלו אותנו עם חיוך. חיוך. כל אחד אמר וחצי קומתו ומחייך, אתה מבין? אבל מיום ליום ראינו שמתחילים לסנוא ולסנוא ולסנוא עד שרצו, כמו שאמרנו, לאבד את כל הישיבה בחתמחת, בפעם אחת. יעלו אותה באונייה ויסירו אותה לסין, ככה מצאו היפנים לעשות, והתוכנית הייתה שבאמצע הים הם יטביעו אותה, מצללות שלהם יטביעו אותה, וכך יפטרו מכל הישיבה 400 בחורים שהיו שם. אומר הרב, מה פשר דבר? שם, כשהיינו ברוסיה, בפולין, צנעו אותנו. כל תינוק גוי ינק משבה אמו שנאה ליהודים. יהודים, היהודים, היהודים, אז הוא גדל שונא. אבל אלה פה, מהם לא ראו יהודים. מה פתאום הגיעו שנאה? מאיפה באה שנאה? מאיפה? ככה, הר סיני שבו ירדה שנאה לאומות העולם של סוגים. תעשה מה שתעשה, סוגים. סוגים, מה לעשות? ולמה? כמו שפירש הרוחם הקדוש. ברגע שקיבלנו את הקדושה העליונה הזו, קיבלנו את התורה, שבחר בנו מכל העמים, נתן לנו את תורתו, הם יודעים שהם נבראו על דעת להתבטל, הם לא ישארו פה לעד עוד מעולמים, אין דבר כזה. לכן בוער השנאה, בוער הזה. מחמת מעלת ישראל, צריכים לדעת את זה. ולכן כל אלה שחושבים, נשתווה איתם ונעניין בידידות, אין דברים בגנים. זה לא יעזור, זה נדבר בו בשורשים שלו. זה ככה זה, אם לא חזה, מה זה חזה השנאה הזאת. כל פנים, זה למדנו פה, את היסוד הגדול, וזה מלמד אותנו על העוצמה, הקדושה, שאדם יונק מתורה, עד שיש בכל הכוחות הללו, כמו שאומר הרב, עניין לבוא לשאוב ללמוד מאיתנו, וזה כמו שאמרנו, צריך להביא לאדם שמחה, שיושב ולומד דף גמרא, שיושב מעמיק בדברי רבותינו, ואז צריך לצאת ששמח, כמו שאמר אותו גדול, מאיפה יש מין עבור זה, לא יבין בכלל. רק מתורה, מהלימוד. אדם יש לו תנ"ך, אדם יש לו שמחה. סיפרתי פה פעם, מה שבא בירושלמי, מעשה ברבי אבאו, שבא לבית המדרש, והיו פניו מאירות. הוא פנים, אחמד אדם פה יהיה פניו. אז היו שם שהתלחשו, מה זה? תראה, החכם בא היום, הוא לא עושה ושמח, פניו מאירות. בטח מצא איזה מרגלית יקרה, או כמו שאומרים היום, מרוויח בלוטו, אתה מבין? בטח, שזה הוא כל כך שש ושמח. באו אצלו, שאלו אותו, כבוד רבנו, תרשה לנו לשאול, כן, מה רוצים? אמרו לו, היום אנחנו רואים אותך שש ושמח, פנים מלבות, כמו פני חמה. מה קרה? אמר להם, מצאתי מרגלית יקרה. או, בדיוק כמו שאמרנו, מה שחשבנו. כן, בדיוק. סליחה, כבוד הרב, מה זה המרגלית?
אמר להם, מצאתי ברייתא עתיקה, מצאתי איזה משנה שלא ידעתי, ומהשמחה, עוד ידיעה בתורה, עוד ברייתא שלא ידעתי. זה הביא אותי לשמחה. אתה מבין? יש אחד, תביאו לספר חדש, אמר, תעזוב אותי מספיק לישנים. פה החינוק. אם הוא שש ושמח בדברי תורה, בכל ידיעה חדשה, בכל דבר חדש, הנה ואירו, הוא אומר, הרוויח, הרוויח, כן, הרוויח, ידיעה חדשה בתורה, עוד ברייתא עתיקה שלא ידעתי. דעת הדברים הללו, הכל בא מכוח תורה. זה עניין אחד שראינו כאן בפרשה. בהמשך הפרשה, גם את זה אני רוצה לדבר על זה חשוב מאוד, יש פרשה עמוקה, סתומה. אני לא מדבר על העניין הזה של מי מריבה, זה בכלל לא מובן, הרחם הקדוש מביא 14 פירושים, מה היה בדיוק שם המציאות של העניין, אחר כך אומר פירוש משלו, ועדיין מדברים סתומים, אבל לא על זה נדבר. אנחנו מדברים על ההמשך. מה? ביסעו, בהמשך הפרשה, ביסעו מהור ההר דרך ים סוף לסבוב את ארץ אדום ותקצר נפש העם בדרך. מה כתוב פה? כלל ישראל מתקרבים להגיע לארץ ישראל, הרי הגזרה הקשה של המרגלים, שהיה יום לשנה, יום לשנה, הם כבר מתקרבים, כאן בפרשה פטירתו של אהרון הכהן, והם רוצים להגיע. הם מגיעים דרך ים סוף לסבוב את ארץ אדום. בתקצר נפש העם בדר, מה זה? אומר רש"י, לסבוב את ארץ אדום, למה היו צריכים לסובב את ארץ אדום? שלא נתנם לעבור בארצו. לא, אתם לא תיכנסו, לא תאמרו, אנחנו לא נרחם איתך, אדרבה, נשלם לך, ותיתן לנו לעבור בדרך ארצך. לא צריכים לא את הפירות שלך, ולא את המים שלך, ולא שום דבר, יש לנו הכל משלנו. תן לעבור, אתם לא מבקשים. לא, זה בחרת. אתם באים בקולו של יעקב, אני בא בברכה של סבא שלי, נסב הרשע, חרת. טוב, אין ברירה. והיו צריכים לעשות עכשיו עיקוף ועיגוף לסובב את ארץ אדום כדי להיכנס לארץ ישראל. אומר רש"י, לסבוב את ארץ אדום שלא נתנם אדום לעבור בארצו, בתקצר נפש העם בדר, בתורח הדרך. או, עוד פעם טלטולים, עוד פעם מסעות, עוד פעם למקור להסתובב. הוקשה להם, היה קשה להם. אמרו, עכשיו היינו קרובים להיכנס לארץ ישראל. מה, רק עוברים את אדום נכנסים לארץ ישראל? ועכשיו חוזרים לאחורינו, עוד פעם עיכובים. הרי ככה יצא לאבותינו. חזרו אבותינו ונשתהו במדבר 38 שנה עד היום. עכשיו עוד פעם גם אנחנו נעשה סיבובים, עוד פעם עיכובים, כבר רוצים להיכנס לארץ ישראל, לארץ הקדושה. לפיכך קצרה נפשם ברינוי הדרך. ואיך לסבול, ואיך לסבול. אומר רש"י, כל דבר קשה, שקשה לאדם, עליו נאמר לשון קיצור נפש. כמו אדם שהתורח בא עליו, אדם פתאום בא עליו, איזה דבר מכביד, דבר שמטריח עליו, אין דעתו רחבה, אין לו את הכוחות לקבל אותו הדבר, ואין לו מקום בתוך ליבו, לא יכול להכניס את זה בלב, את הצער הזה, לכן קצרה נפשם. ואז, אוי אלוהי, וידבר העם באלוהים ובמשה, למה העליתונו ממצרים למות במדבר? כי אין לחם ואין מים, ונפשנו קצה בלחם הקלוקל. לא יאומן כי יסופר. לא יאומן כי יסופר. מה כתוב פה? יש להם טענות. כתוב העם. כל פעם שכתוב העם, אמרו אבותינו, אלו ערך, ידוע. מה? אין לחם, אין מים, נפשנו קצה בלחם הקלוקל. סליחה, מה זה לחם הקלוקל? מה זה? אומר רש"י, מן. מן! מה זה מן? המן הזה שירד עלינו לישראל במדבר, לחם אבירים אכל איש. כך מגדירה את זה הגמרא,
לחם שמלאכי השרת אוכלים. מה זה? לא מבין את המילים אפילו. מה אתה חושב? מלאכי פעל וחיים בבוקר למרחת בוקר? לחם עם גבינה, לחם עם חמאה. זה האוכל שלהם. זה מין, כמו שכתוב ברמב"ן, רבי נובחיה פה, זיו השכנה שהתגשם. איך תבין מה זה? מה זה היה המן? מה זה היה המן? חוץ מכל הברכות שהיה בו, במדרש בשיר השירים הבאנו, וכריו מתוק יחיקי, מתוק בגימטריה תף קוף מם וב, מלמד שהיה במן תף קוף מם וב, 546 טעמים, מתוק, כך היה. ולא רק זה, כל מה שאדם רצה לחשוב באיזה מאכל, היה מתהפך לו. הנה היה רוצה לחם, לחם, עושה בשר, בשר, עושה חמאה, חמאה. הכל, במפרשים יש דיון, אפילו אם היה רוצה לטעום בטעם של איסור, זה טעום בטעם של איסור. היה מתהפך לטעם הזה או לא? כשאחד רוצה, נכנס לו בראש מחשבה כזו. מה, איך אמרנו בשיעור פעם, הוא רוצה לטעום טעם של מוח של פרעוש. אתם מבין? למה? אם תמיד הפרעוש אוכל אותי, פעם אחת אני רוצה לטעום אותו, אתם מבין? בסדר, היה מתהפך או לא? נדבר בזה הרב חידר, ביוסף אנגל בגלל נרשז, ביום השמה. לא נכנס בזה. מה אתה רוצה מהרניקול העלמה? יש לך לחם אמירים, ואתה מרעיז עליו, לחם הקלוקל. פושה, ככה מדברים. מים, אלא עם מים, שקר וכזה. בערה של מרים לא הייתה איתם, היה מעלה לה כל מיני פירות ואילנות, במחיר תאמרו, והיה המים של בערה של מרים, כל טעם שבאדם רצה לטעום היה טעים בו. זה טעם מים, מים. עושה גזות, הציבור פה לא מכיר מזה גזות, פעם היה כזה משקה. אתה מבין? גם כן היה, עושה 7-7-9, גם כן יש, הכל יש לו שם, הכל. אז מה? אין מים, אין לחם, לחם הקלוקל. בוא נעלה מי. על מי הם מדברים? וידבר העם באלוהים ובמשה. כאן, רבנו החפץ חיים זצ"ל, מראה לנו נפלאות מתורת השם, מראה לנו את כוחו הגדול בהבנת העניין הזה. מה כתוב פה? על מה קורה כאן כל הסיפור הזה? ואז נענשו, וישלח השם בעם את הנחשים, הסרפים, וינשקו את העם בימות עם רב מישראל. אחרי המכה הזו, הצרה הצורה הזו, ויבוא העם אל משה ואמרו חטאנו, כי דיברנו בשם ובך, התפלל אל השם, ויסר מעלינו את הנחש, ויתפלל משה בעד העם, שרבנו תמיד מתפלל, אכפת לו מכלל ישראל. ויאמר השם אל משה, עשה לך שרף, שים אותו על נס, שיהיה גבוה, והיה כל הנשוך וראה אותו בחי, שרבנו עושה את זה. היה אז משה נחש נחושת וישימו על הנס וכלונס והיה אם נשך על הנחש את איש והביט על הנחש נחושת ואחר עד כאן הפרשה והחפץ חיים זצ"ל מראה כאן נפלאות. שואל, קודם כל נלמד אותנו מוסר, זה מוסר שנוגע לרגע הזה לימים שלנו. ויסעו מהור ההר דרך ים סוף לסבוב את ארץ אדום, אומר החפץ חיים בשמירת הלשון חלק שני פרק כ"א. ידוע שכל מה שהתרחש עכשיו, כמו שהסברנו מקודם, היה בעת האחרונה, פירוש בזמן האחרון, ערב הכניסה לארץ ישראל. עומדים ממש להיכנס לארץ ישראל, מה קרה הסיפור הזה. כבר נשלמה מיתת מדי מדבר, הרי אנחנו כבר נמצאים בשנה האחרונה, עברו 38 שנים, וכל מתי מדבר, מה שנגזר אליהם, כולם הלכו לעולמה, והיו קרובים להיכנס לארץ ישראל, ממש סמוך ונראה להיכנס, אבל אדום, הרשע, לא מרשה. וצריכים לסבב את ארץ אדום, מה שקראנו. לא נתנם אדום לעבור בארצו. ואמרו, חס ושלום, אוי ואבוי, עוד הפעם סיפור מתחיל, מי יודע כמה שנים זה יימשך, כמו שהיה אצל אבותינו. עמדו להיכנס לארץ, 3 ימים בארץ ישראל, אז היה סיפור של ברגלים, היו 40 שנה במדבר, שם יודע מה יהיה. וזה שגרם להם לדבר שלא כהוגן, כמו שקראנו, ונענשו מאוד על ידי זה, ראינו איזה צרה באה לו. מה זה מלמד אותנו? כל מה שכתוב בחומש, כל מה שהתורה מלמדת, זה לא רק מה שהיה אז, בזמן רבותינו, במדבר. זה הכל לימודים גם לנו, מכל דבר אנחנו צריכים להוציא את המוסר, את הלקח לנו, לדורות שלנו, לזמן שלנו. אומר רבנו החפץ חיים, כל זה רמז
לסוף הגלות. אלה הימים שלנו עכשיו. ימצאו איזה אנשים שידברו שלא כהוגן, גם כן כזה. כדומה, וכך בעבר עלינו, 2000 שנה גלות שחורה, עוד פעם ועוד פעם, אין סיכויים, מי יודע מה יהיה. כמו שאמרו אלה. ובעבור זה חס ושלום, חס ושלום, שלא יבוא עונש גדול, שלא יבוא עונש גדול. על כן, האיש הנלבד, מי שבעל לב, מי שבעל דעת, מי שבאמת עובד את השם, ייזהר מאוד בזה שלא לדבר תועה על השם חס ושלום. שלא יצא לדבר להטריס כנגד שמיים. לא, בורא עולם רוצה את תורת עמו ישראל, כי לא יתש השם עמו ונחלתו לא יעזוב. עכשיו פעלנו ערבית, אמרנו שאוהב אותנו, אהבת עולם, חותמים בברכה, ברוך את השם עבד עמו ישראל. דואג לנו. לא מבינים, אז מה אם לא מבינים? שבה יותר משאנחנו מבינים. תוספות אחת בשס אתה כן מבין? גם כן לא. אז אם כן, תספור שאתה יכול קצת כדת וכדין, ולא להלעיז ולא לדבר, שלא ידברו כהוגן, לדבר תורה על השם. כך אדם מציל את עצמו. סיפרתי פה הרבה פעמים, הרבה פעמים. היה אחד מגדולי האדמו"רים בדורות שלפנים. האריך ימים בזקנה ושיבה עד 100 ואפילו לא יותר. יום אחד שאלו אותו, הוא דרה, ללמדנו רבנו, איך הארכת ימים, איזה סגולה עשית, כשזכית אריכות ימים קרוב ל100 שנה. מה אמר להם? אמר להם, תשמעו טוב, אני אספר לכם. אתם שואלים, אני אענה לכם. טוב, כל אחד ואחד במשך חייו, יש לו תקופות תקופות. יש ימים של עושר ושמחה, הכל בסדר, הכל על הצד היותר טוב. אז השלום, יש ימים שבדיוק להפך. פה יש לו בעיה, ופה יש לו מכה, ופה יש לו צרה, והוא לא יודע מה קורה, ומה יהיה, וליבו נשבר וכו'. אז, יש אנשים שכשקורא להם דבר כזה, מתחילים לשאול שאלות. בוא נעולמיים, למה עשית לי? למה זה מגיע לי? זה לא מגיע לי. זה מגיע לשכם ממול, וכו' וכו'. מראה מקור, גם כי אני יודע למי זה מגיע. שואל! שואל, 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 עד שבשרנו, די, כבר שאלתי יותר מדי. בוא, ניקח אותך אלינו ונסביר לך היטב היטב כל השאלות שלך. מה שאלת? למה? הנה הסבר. שאלת מדוע? הנה התירוץ. לוקחים אותו ומסבירים לו. אומר, אני, כל מה שעבר עליי, כל מיני תלאות, כל מיני איסורים, כל מיני זה, אף פעם לא שאלתי למה, מדוע, מה הייתה מה, למה עושים לי. ממילא השאירו אותי פה, עד זקנה ושיבה, אתה מבין? אדם צריך, כמו שאומר החפץ חיים, אנחנו צריכים עכשיו ברגעים האלה בלי שאלות. אדם, אנחנו מאמינים אמונת אומן שלמה, שהקדוש ברוך הוא ישתבח שמו, שאוהב את עמו ישראל, רוצה את טובתנו. למה, מדוע אנחנו לא יודעים? ולא להתחיל לדבר, עוד פעם, עוד פעם איסורים, עוד פעם צרות, עוד פעם גלות. אל תדבר, אנחנו מהר בגאולה. כל זה רמז לסוף הגלות, שיהיו איזה אנשים, שידברו שלא כהוגן גם כן, כמו שידברו ההם. חלילה, חלילה, עונש גדול, חלילה, חלילה, השם ישמור את עמו ישראל. לדעת את זה. עכשיו, הרי שהוא מביא את ההקדמה הזו, אומר החפץ חיים, בפרשה הזו יש לנו כמה שאלות נכבדות שצריכים לתת לב את הדעת. מה? בהתחלה כתוב, בהידברו באלוקים ובמשה. אנחנו יודעים שיש שמות של הבורא יתברך, וכל אחד בא לשם הגדרה אחרת. אלוקים תמיד משתמשים למה? מידת הדין. שם הוויה, י"ו-כ, זה מידת הרחמים. ידוע. אומר הרב, פלא. כאן כתוב בהתחלה, כשידברו באלוקים ומשה, בהמשך, כשהם באים להתנצל, באים לבקש מחילה, מה כתוב? כי דיברנו בשם. הרי דיברתם באלוקים. למה זה נשתנה עכשיו לשם, שם הוויה, שם רחמים? צריך להבין את זה. עוד, כתוב, העם, וינשקו את העם, כן? אמרנו, שם הקדמוני, שגם במזוהר כתוב ככה, אם כתוב עם, פירושו מי? ערב רב. זה אומר לא מובן. אם כתוב וינשקו את העם, פירוש, כי דיברו על הנמוכים בכלל ישראל, על הגבוהים בכלל ישראל. אבל אחרי זה בהמשך הפסוק כתוב, מה כתוב? וימות עם רב מישראל. או, פה כתוב ישראל, ישראל זה המשובחים, לירוש את יות ישראל. מה קרה? עוד. אחר כך, כשהם באים אצל משה רבנו, אומרים, חטאנו, חטאנו, תתפלל אל השם, ויעשה מעלינו את הנחש. נחש זה לשון יחיד. ומה קרה להם? הם באו נחשים השרפים, לא בנחש אחד. אז הם מבקשים,
תוציא מאיתנו את הנחש. הם יצאו לבקש, תוציא מאיתנו את הנחשים, לא נחש אחד. איך נחש אחד היה? עוד אומר, באמת משה רבנו, תודה רבה, באמת משה רבנו מתפלל עליהם. אבל רואים שהתפילה, תודה רבה, התפילה עצמה לא עזרה, היה צריך גם לעשות שרף, לשים אותו על הנס. הוא שואל למה? למה לא הועילה תפילתו של משה להסיר מעליהם לגמרי את הצרות הללו? לא. הוא אומר לו, אחרי ששומע את התפילה, תעשה גם כן שרף, נחושת וכו'. של מה? הוא מתפלל. אומרים שזה לא עזר מספיק. עושים גם את זה. עוד, כתוב בפסוק, כל הנשוך. משמע, יהיה מי שיהיה. יהיה איזה אדם שיהיה, באיזה מעלה, איזה דרגה שיהיה, כל הנשוך. אפילו הוא לא חשוב כל כך. ואחר כך, בהמשך פסוקים כתוב, מה? בהמשך, והיה אם נשך הנחש את איש. אנחנו יודעים שכל איש כתוב בתורה, של חשיבות. משמע שמדברים כל אדם חשוב. בהתחלה כתוב כל הנשוך, יהיה מי שיהיה, אפילו אדם פשוט. זאת אומרת, הוא אומר לי, והיה אם נשך הנחש את איש, הביא את הנחש, מה זה דווקא איש? כל אחד. עוד, אומר בהתחלה כתוב, שפשוט בעיה כל הנשוך וראה. יש הבדל בלשון הקודש בין לראות ובין להביט. ראייה זה ראייה בעלמה. מסתכלים סתם. הבטה זה הבטה שמסתכל היטב היטב, בוחן ובודק, זה נקרא להביט. אבל ראייה, ראייה בעלמה. אז למה השתנה? בהתחלה כתוב שכל אחד שיראה, והיה כל הנשוך וראה, ואחר כך בהמשך הפסוקים, והביא אל נחש הנחש. מה שצריך? הבטה, מה הבדלי? אומר, נסביר עכשיו ראשון ראשון. מה שכתב בתחילה וידבר עם באלוקים, ואחר כך שינה את זה לשם הוויה? כי תפסו מעשה נחש הקדמוני. מה היה פה? רוצה הדיבה, שונרה. בדיוק נחש הקדמוני. גם כן הוא דיבר על הקדוש ברוך הוא ואמר לאדם וחווה, לפיכך לא מרשה אלוקים לאכול מעץ הדעת, כי יודע אלוהים כי ביום אכולכם ממנו וייתם כאלוקים, אומר התרגום, ותהבון כרברבים, אתם בעצמכם תהיו כמו אלוהיו. לפיכך מנע טוב מכם, לכן ושבחו לא רוצה שתאכלו מזה. גם כאן נתן הקדוש ברוך הוא לישראל מן, מים מילי זועלה להם הקלוקל, דהיינו שהוא יתפח במעיים שלא יהיו זכאים כל כך, כי הוא רוצה להתנהג אליהם במידת הדין. זו הייתה הטענה שלהם, כמו שרש"י מביא, לחם הקלוקל. למה נקרא לחם הקלוקל המן? אמרו, הוא נבלע באיברים ועתיד הוא שיתפח במענו. כלום, יש ילוד אישה שמכניס ולא מוציא. איך זה? נאכל נאכל, בסוף זה יתנפח בבטן שלנו ונפוצץ. אליזו על המן, אליזו על המן. הוא באמת לא כך הוא. כך הם טענו, הוא רוצה להעניש אותנו, ללך איתנו במידת הדין, שקר, לא כך הוא. אדרבה, למען רחמה וחסדיו יתברך, נתן להם לחם מן השמיים, שאין בו שום פסולת, מה שלא זכו אחרים לזה. ואפילו אבות הקדושים, אברהם יצחק ויעקב, לא היה להם מה? היה להם לחם כאחד האדם. כלל ישראל, במדבר, ושבחו מאהבתו לעמו ישראל, נתן להם את זה. מה הם עושים? דיבה, נתפח במענו, נתנפח. וכמו שאמר הפסוק בלקמן פרשת עקב, והלכה את המן, יש ברוך הוא יכול את המן אשר לא ידעת ולא ידעו לאבותיך. למה כל זה? למן עוד יעך, כי לא על הלחם לבדו יהיה האדם, כי אם על כל מוצא פי השם. אז עד רבה, לטובת עם ישראל, יותר מזה אומר החפץ חיים, היה כאן עוד חשבון, רצה הקדוש ברוך הוא למעט להם את הטרחה. עכשיו לא צריכים לטרוח, הרי ידוע שענן השם היה שוכן מהם, כמו שכתוב בחומש. ואם אדם היה צריך להתפנות, להתפנן לקרבים גדולים, איפה צריך להתפנות? מחוץ למחנה. הוא צריך ללכת להתפנות, צריך לצאת מחוץ למחנה. אמרנו שבחור תאכלו מן, מן אין בו פסולת, לא צריכים להתפנות. לטובתכם אני עושה את זה. הרי כתוב בתורה, ביד תהיה לך בחוץ, מחוץ לענן, ויצאת שם מחוץ. לפיכך בורא עולם נתן להם לאכול מן שאין בו פסולת ונבלע באיברים, והיו תמיד נקיים וטהורים.
עכשיו תעשו מה שעשו. אמרו יבון עולמים, חטאנו כי דיברנו בשם. בהתחלה חשבנו אלוהים, מידת הדין הולך איתנו, רוצה להעניש אותנו. חטאתי, עוויתי, פשעתי. בשם הוא הולך איתנו מידת הרחמים, הוא לא רוצה שנתרח, הוא רוצה שנהיה כמו מלאכים. אוי, סליחה, מחילה וכפרה. נתנו את המן ברחמה. אחר כך, המשך מה ששאלנו, והשלח השם בעם, בעם את הנחשים השרפים. מה זה הנחשים? אומר, הדיבור שלהם, מדי פה זוהר גדול נורא, הדיבור שלהם, ההוצאה דיבה, הלשון הרע הזה, מעורר את הנחש הקדמוני ומקטרג עליהם. אמר הזוהר, את רוחה וקיימה יש בשמיים, רוחה וכל אינון אינון מרד ימיש נבשה, כל אלה שמדברים לשון הרע, מתערי, הרול רוח בישה, ואוי ואבוי, אז מתחילים צרות, לא רוצה לקרוא, מי שרוצה היום פה, איזה צרות, איזה סבל, מתגלגל ובא, כשמעוררים את המקטרג העליון, את הנחש הקדמוני, השם ישמור, מה שהוא אומר, מה שיוצא, נורא נוראות, נורא נורא נוראות. אכן, אומר הרב, כתוב, שלח השם, עוד פעם, לכפר עליהם, שיהיה להם חלק עולם הבא, שם הוויה, את הנחשים השרפים. אף על פי, אומר הרב, שבלא זה היה מצוי שם במדבר נחשים שרפים, במדבר הגדול והנורא נחש שם והקרב, אבל אף פעם לא נענשו. הנחשים הללו לא הזיקו להם, היו נחשים נוראים. במדרש כתוב שהיה אחד שהלך במדבר והראה את הנחשים האלה, והם מרוב פחד נשרו כל שערותיו, והיו קוראים לו מרוטה, שנמולטו שערותיו. נחשים כקורת הבד, מה זה קורת הבד? אתה רואה עצמך מה זה, איזה גודל של נחש. אבל קדוש ברוך הוא שמר לישראל, היה שורף אותם, העננים היו שורפים וכו'. אבל פה הוא שלח עליהם את הנחשים. לא כן אתה, שלא רק שלא יהיו משומרים מהם, אלא שגירה בהם את הנחשים. על העם, שהם היו עיקר מדברים, אלה שהוצאו את הדיבה, היו הערב רע. רק במי שהיה בבחינת ישראל, לא היה עליו גירוי, לא היה עליו תצר. אז למה נענשו ישראל? והרב, כי זה הכלל. בעד יהוצה, לא כקרא, אבל בשעה שמידת הדין מתוחה, אז גם הצדיקים נענשים בגלל מעשי הרשעים. נסתלקה השמירה מכולם, מחמת המקטרג הגדול שקטרג, וגם מישראל נענשו ונפגעו. וזה מתורץ, למה בהתחלה כותב עם, אחר כך כותב ישראל. מה זה, ויסר היום את הנחש, למה לא כתוב נחשים? אמרו, אנחנו מבינים, הדיבור הזה, הלעז הזה, שיוצאנו על הבורא ועל המן, הוא ערר את המקטרג הגדול, חיל יבישה, הוא המקטרג והולך. התפללו לשם, התפלל משה רבנו לשם, ויעשה מעלינו אותו. אם הוא יפסיק לקטרג, כבר לא יהיה לנו שום נזקים פה בנחשים מלמטה. לכן משה רבנו התפלל. מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? ואמר לו, השם עשה לך שרף. מה אתה מבקש להשיא לגמרי? שלא יהיו נפגעים כלל ויהיו משומרים כבתחילה? זה אי אפשר. למה? הרי הם הביאו את זה על עצמם. הם בקטרוג שלהם פעלו שהנחשים באים. אז איך אפשר לסלק אותם לגמרי? לסתום פיו לגמרי אי אפשר. רק מה? התפילה שלך מועילה, אבל צריך לצרף לזה עוד משהו. לא יהיה גירוי של נחשים, עשה לך שרף, ושים אותו על נס בגובה, לפני כולם שיראו אותו, יתבלנו, ילמדו לקח. מאיפה באה הבעיה? מאיפה בא האסון הזה? הנה, הנחש ילמד אותנו. בדיבור הזה עוררות השרף העליון, והוא היה מקטרה, אז תימנע, שתוק, אל תדבר, ואז ממנה כבר לא יהיה. וכמו שאמר בתחילת אליהו, לשון הרע שהאדם מספר פה למטה, עולה ומגיע עד כיסא הכבוד למעלה. שתו בשמיים, פיהם. וממילא, כשרואים את הנחש, רואים אותו את השרף תלוי שמה, נכנעים לשם יתברך, ואז תתעורר עליהם מידת הרחמים, וכבר לא יתבטא בכלל הדבר. מה זה המשך הפסוק, והיה כל הנשוץ לסוף הפסוק? אומר הרב, ידוע שיש חילוק בין האנשים, יש דרגות דרגות בכלל ישראל. אדם שאינו חשוב כל כך, אדם פשוט, המוני, אין דיבורה ומעשה מזיקים כל כך. אין לו אחיזה בעולמות הרוחניים הגבוהים, לא פוגם כל כך, רק לפי איך נשמתו. אבל חס ושלום, אדם שורה במעלה, רע ונכבד, אז התאונות שלו והדיבורים שלו יכולים לקלקל המון, המון, המון. הפגם נוגע בעולמות העליונים. אומר, זה הפסוק הזה, והיה כל נשוך, מי שיהיה, אפילו אדם שאינו חשוב,
עם נמוכים וראה אותו בחי בראייה באלמה, רק בזה שהוא מסתכל כבר זה יביא לו את החיים, לא צריך יותר כי הפגם שלו לא היה נורא, לא היה גדול, לא היה למעלה בעולמות עם אמא החמורי אבל אם היה אדם חשוב והוא ילעיז אוי אוי אוי, והביט והיה איש, אם אדם נכבד, חשוב והביט, צריך הבטה גדולה להסתכל בכוונה, בהתבוננות יתרה על אותו השרף העומד על הנס ואז ילמד שאין הנחש נושך בחינם אם קרה, אז פירושו של דבר שיש מה לתקן, יש מה לשפר אז יבקש מחילה מהשם יתברך על חטאתו ויקבל על עצמו להשגיח להלאה ומה יהיה בסוף? וחי, חיים יהיה לו אמרנו מפה את הצורה שאם חס ושלום כלל ישראל רואה איזה סבל, איזה איסורים הכל בא בחשבון וצריכים ללמוד מהדבר איך לתקן היה קלקול בדיבור, בהנחש ויש עכשיו חילוק מדרגות אם אדם פשוט רק וראה כבר עשה תיקון, כבר למדתי לכך ראי למדתי ואם היה אדם חשוב שהפגם שלו יותר גבוה צריך להיביט, להתבונן, לעיין, לחזור בתשובה ואז מתבטל את הגזרה ואז וחי זה לימוד מוסר השכל מהפרשה לכולנו זה לא קורה מקרה, אין קרה מקרה, אין דברים כאלה הכל בהשגחה והכל במיני ובי מונח ההבנה מה צריכים לעשות זה הלימוד שצריכים כולם להתבונן קדוש ברוך הוא מנהיג את העולם בהנהגה של חסד ורחמים כי חפץ חסד הוא ותמיד הוא רומז ומלמד איך מהדבר צריכים ללמוד זה היה לקח גדול השם בעזרנו וחי יהיה רצון שנזכה כולנו גאולה של למעלה עלתה אנחנו מכניסים פה על מדבית חשובה יש פה כאן המלצה על אישה אלמנה והשאיר אותה עם 9 ילדים בלי מזון